שלום לכם ושבוע טוב. היום ה-78 למלחמה. צהל מרחיב את הפעילות בדרום הרצועה, כשעיקר הלחימה מתמקד היום בדיר אל בלח, חאן יונס וסמוך לעיר עזה. במקביל, צהל ממשיך במדיניות החיסולים מהאוויר. אתמול חוסל חסן אטרש, שהיה אחראי בין היתר על ייצור האמל"ח של הזרוע הצבאית של חמאס. בצפון, האש נמשכת עם עשרות שיגורים לעבר ישראל ונפילות סמוך ליישובים. צהל מגיב בירי ארטילרי. והיום חזית נוספת ומדאיגה שמתפתחת סמוך לחופי הודו, עם תקיפה איראנית של ספינה בבעלות חלקית של איש עסקים ישראלי. ובינתיים נמשכים המאמצים לקדם את המסע ומתן לשחרור החטופים, ונזכיר 129 ישראלים עדיין נמצאים בשבי חמאס. הערב הותרו לפרסום שמותיהם של 5 חללים שנפלו בקרבות. סמל ראשון ניר רפאל קנניאן, בן 20, מבית קשת, לוחם בסיירת גבעתי, נפל אתמול בקרב בדרום רצועת עזה. סמל ראשון בירנו קסיה, בן 22, מבית שמש, לוחם בסיירת גבעתי, נפל אתמול בקרב בדרום רצועת עזה. רב סמל ראשון במילואים שי טרמין, בן 26, מראש פינה, לוחם בגדוד 6623, נפל אתמול בקרב בדרום רצועת עזה. רב סמל בכיר במילואים אלכסנדר שפיץ, בן 41, מקרמיאל, לוחם בגדוד 6623, נפל אתמול בקרב בדרום רצועת עזה. סרן אושרי משה בוצחק, בן 22, מחיפה, מפקד צוות בסיירת נחל, נפל היום בקרב בצפון רצועת עזה. רואי שרון, אנחנו אליך עם הפרטים של האירועים שבהם, של התקריות שבהם נפלו הלוחמים. כן, אלה השמות שהותרו לפרסום, ואנחנו מדברים על התקלות של מפקד צוות בסיירת נחל, שזה קורה באזור מרכז הרצועה, התקלות עם חוליה של מחבלי חמאס, ושני לוחמים בסיירת גבעתי, שם מופעל מטען לעבר הכוח, באזור חאן יונס, שם גם מטען וגם התקלות עם ירי עם מחבלים, ועוד שני לוחמים בגדסה, גדוד הסיור של חטיבה 55 במילואים, שם קרב באזור דרום הרצועה, באזור שבין חאן יונס לבין שטח ישראל, כל הציר שמכניס את הכוחות. באמת יש הרבה מאוד כוחות, צהל מאבא שם את הכוחות באזור חאן יונס, כבר כמה ימים שם המיקוד של עיקר הלחימה, וגם שם צפוי להיות בימים הקרובים ובשבועות הקרובים עיקר הלחימה של צהל, מתוך הבנה ששם יושבים בכירי חמאס מתחת לאדמה, לשם הם נמלטו מהעיר עזה בתחילת המלחמה. יש שם תשתית קרקע מאוד אסטרטגית, שם הם מנהלים את הלחימה, ושם יש חדרי פיקוד, וכל הכוחות שראינו, או חלק מהכוחות שראינו, שיצאו בימים האחרונים מצפון הרצועה, אחרי שצהל דיווח שהושלמה ההשתלטות או התפיסה המבצעית גם באזורים של סג'איה וגם של ג'באליה, אפשר להניח שחלקם יועברו לגזרה הזאת, לחאן יונס, ושם אנחנו צפויים לראות את מיקוד הלחימה בימים הקרובים. היום השרים גלנט וגנץ מבקרים בצפון הרצועה, נכנסים לאזור בית חנון. בואו נראה דברים שהם אומרים. את המדינה שלנו אפשר להפתיע, לצערנו, אבל אי אפשר לנצח. המערכה הזאת בעיניי היא מהיותר חשובות שמדינת ישראל חוותה. היא משרתת גם את תושבי הדרום, אבל היא גם משרתת את ההקרנה של זה מהדרום. גם על האיום שזה מטיל על הארץ מבחינת מחבלים, אש וכו', וגם ההקרנה שהדבר הזה עושה לזירות אחרות. אני בטור שהיא נסעה עליו, מסתכל על המקום הזה, הוא מבין מה הוא לא רוצה אצלו. כל מקום שיש לו פחה בתוכו, כל מקום שהיה בו טרור, צריך לרדת. אני בטוח שסינואר יושב בבונקר שלו ורואה טלוויזיה, אז הוא גם רואה איך נראית בית חנון וגם איך נראית סג'איה, וזה מקרין על הסביבה, כי לכולם יש גוגל מפ, אפשר לעשות גזור הדבק מעזה ולראות מה קורה בבירות. גזור הדבק מעזה. אנחנו אליך נוב ראובני, כתבנו הערב בעוטף עזה, נוב, עם הרמטכ"ל שמבקר בחאן יונס ומעביר גם משם מסר ללוחמים. כן, נכון, טלי, שלום כאן משדרות. אחרי יומיים שקטים בלי ירי
ומכיוון עזה בצהריים הירי מתחדש, 3 אזעקות נשמעות היום בעקבות ירי רקטי מתוך רצועת עזה, פעמיים בצהריים ואחרי הצהריים, ירי לעבר קיבוצי העוטף, בערי, כפר עזה, נחל עוז. בשעה 6 בערב הירי הזה מתרחב והזעקות נשמעות גם בעיר אשקלון. בכל המתחים האלה לא דווח על נפילות או על נפגעים. אנחנו כאמור נמצאים כאן בסדרות ושומעים כל העת מאחורינו את תקיפות צהל נמשכות בתוך רצועת עזה. היום מגיע הרמטכ"ל ועורך הערכת מצב בחאן יונס יחד עם הכוחות שפועלים שם ואומר יש עוד הרבה עבודה לפנינו. בואי נראה את הדברים שלו משם. שמו מאוד מרשים, באמת מאוד מרשים, גם ההתקפה לפה וגם לייצר פה את האופרציה הזו בצורה בטוחה. מה העניינים? כן, ואנחנו עוד גם נשוב לסדרות בהמשך.